שלום, אני רויטל ויטלזון יעקובס מסטימצקי ואני שמחה לספר לכם על ההוצאה לאור של סטימצקי. סטימצקי היא חברה בת 88 שנים. החברה הוציאה לאור מאות ספרים בתחומי הפרוזה, העיון, הבישול, השירה והילדים. בין הספרים שראו אור לאחרונה, הקפטן האחרון, ספרו של העיתונאי והסופר רן אדליסט, שירים מזכירים לי פנים, ספר התווים הראשון של עברי לידר, ספר הבישול ספר הירקות של ניר צוק ואלינוע רבין, וספרה של העיתונאית שרון היב, שתירה ישראלית, שנכנס לרשימות רבי המחר, ועוד ספרים רבים וטובים. אם גם אתם שייכים לקבוצת האנשים הנפלאה, האנשים הכותבים, אם כתבתם רומן מתח מעולה, ספר זיכרונות מרגש, ספר שירה נוגע או ספר ילדים נהדר, תנו לנו לעזור לכם להגשים את החלום. בתהליך קל ופשוט נעזור לכם בהפקת ובהדפסת ספריכם, וכן בחשיפתו והצגתו בפני מאות אלפי לקוחות סטימצקי בחנויות, באתר סטימצקי ובפני מעל 400,000 חברי מועדון סטימצקי. מלאו את הפרטים האישיים שלכם כבר עכשיו. אני וצוות חבריי מסטימצקי ניצור עמכם קשר, ויחד אולי נגלה את רב המחר הבא של ישראל.